ביום בהיר אחד הגיע מכתב לאבא, מופנה לאבא. כותב אותו טוביה בילסקי, חיים לייב, קח את אשתך עם הילדים. אם יש לך קוצ'רה, זה... היו גורפים את הגחלים בתוך התנורים, וזה היה כינוי לרובה. אם יש לך קוצ'רה, תביא. אם אין לך, אל תביא. תיקח את אשתך ואת הילדים ותצא, אני אשלח אנשים להביא אותך. טוביה בילסקי, שייסד קבוצה של פרטיזנים, רובם משפחות. כי הבעיה של יציאה מהגטו הייתה למשפחות. צעירים עוד איכשהו יכלו להיקלט אפילו בגדודים פרטיזנים של גויים, אבל משפחות בשום פנים ואופן לא יכלו להיקלט בגדודים אחרים. ובילסקי עם אחיו החליטו להקים גדוד פרטיזנים מיוחד למשפחות עם קבוצה של פלוגה או שתיים לוחמת. קרובי המשפחה הסתכלו על זה לא טוב. אמרו, מה אתם תעשו ביער? לאן תלכו? פה יש לכם קורת גג, הלא מתים מרעב, יהיה טוב, הכל יסתדר וביער מי יודע. אבא שמע וכרגיל הוא הפעיל גם את השכל שלו. וכעבור יום-יומיים אבא הודיע שיוצאים. ויצאנו קבוצה של 25 איש. בינינו היה גם ילד קטן מאוד שנשאו אותו לידיים. אחרי שעבר הלילה ולמחרת בבוקר המדריך שלנו, המוביל שלנו, הוא הסביר לנו, אנחנו נמצאים באזור, אין לנו מה לפחד, אנחנו נמצאים באזור ששולטים הפרטיזנים, אבל אנחנו צריכים להגיע לבילסקי שנמצא לא רחוק מפה. הלכנו ביום, עוד לילה שכבנו באיזשהו מקום, למחרת בבוקר, מוקדם בבוקר, התחלנו ללכת, ופתאום אנחנו רואים, יושב איש ענק, גדול, יפה, על סוס. הוא נראה היה כמו מהגדה שיורש איזה ענק שהולך לתת את החסות שלו עלינו. פתאום אני בתור ילדה, הנפש שלי התרוממה. אמרתי, זה מישהו לא משהו שנמצא על אדמה, זה משהו שירד מהשמיים. פגש אותנו, ירד מהסוס, חיבק את אבא, חיבק את כולנו בחום. אומר, אתם באתם הביתה, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, מה שיש לנו, אנחנו מתחלקים עם כולם, והכל יהיה בסדר. טוביה בילסקי החליט להקים מחנה משפחות ביער הגדול, וזה משתי סיבות. סיבה אחת, להציל כמה שיותר יהודים ובעלי משפחות, שהסיכוי שלהם לשרוד היה מאוד קלוש. דבר שני, גם להציל את כבודם של העם היהודי, וגם לעזור להילחם נגד הצבא הגרמני. גם בגדוד של בילסקי, כשהגיעו משפחות מהגטאות ולא הביאו נשק, זה התקבלו בהחלט, אבל רצוי היה לבוא עם נשק. ולאלה שלא הגיעו עם נשק, קראו להם אפילו בשם גנאי, קראו להם מלבושים. למה? הם היו מסכנים כאלה. אבל את כולם קיבלו.